טוב, עכשיו אנחנו עוברים לסלון, שם מחכים לנו שחר מאור, בוגר קורס התקשורת של רשת 13, ואיתה רן כהן, ארונוב. האב המייסד של ילדי בית העץ. איך אנחנו מתרגשים? נפגוש את שניכם כאן. מה קורה בעץ? בבית על העץ? יש אותו עדיין? יש, יש. לגמרי. עכשיו עובדים על הופעה חדשה. הופעה חדשה, יש גם ספר חדש? נגמר לנו מה לקרוא, חמוד. נדאג לכם. תודה רבה. שחר תמיד מגיע עם אנשים מעוררי השראה, וכך גם הפעם. מי מכם רוצה לספר לנו על הארגון? אני אתחיל. אז ארגון Early Starters זה למעשה עמותה ישראלית שהיא ארגון בינלאומי הומניטרי, עובדים למעשה בכל העולם, קם במטרה למזער נזקים נפשיים אצל ילדים שחווים איזה טראומה בינלאומית שקרתה באזור שלהם. זה יכול להיות טראומה בינלאומית. סליחה, טראומה לאומית. טראומה לאומית. שהראה באזור שלהם, אם זה רעידת אדמה, או אם זה פינוי, או אם זה מלחמה, אף אחד לא מזמין אותם, הם מזמינים את עצמם, מגיעים אל תוך האזור, ממפים את הצרכים של הילדים, וממש מקימים מרכז ומלווים את הילדים, ממש נותנים להם ארגז כלים, כדי שהם יוכלו לאבד את הטראומה הרבה יותר טוב, ובכך להפחית את הפוסט-טראומה בהמשך. כן, אנחנו יודעים עד כמה ילדים זקוקים ליציבות ולשגרה, ופה בטח שאנחנו מדברים על משהו קיצוני לחלוטין, בין מאסונות טבע ועד ידי אדם, זה מכסה הכל? לגמרי, כן. ממש ככה, הם עובדים בכל העולם, מניו יורק עם מפונים ועד מולדובה וצ'כיה ואוקראינה במלחמה, ואפריקה, ולצערנו בשביל העשירי, אצלנו גם, הם הביאו את כל הניסיון שלהם, וסייעו לילדי המפונים, ים המלח, הרצליה, אילת, שדרות, הם ממש נמצאים ב-17 מרכזים. בעקבות המלחמה. בעקבות המלחמה. לפני שנדבר על העניין שלנו, כן. אילו עוד דוגמאות יש, זה לא, אין רק מלחמות בעולם. כן. אילו עוד דוגמאות, אולי לא צפויות, יש שבהן הארגון עזר לילדים. אז התחלנו באמת, הדבר השני שעשינו היה דווקא פליטים מסוריה. עבדנו איתם ביוון. ביוון. מה שאנחנו עושים, המוקד שלנו הוא הגיל הרך. ובעצם מה שעשינו ביוון עם פליטים סורים, היה להכשיר את האימהות בתוך המחנה, לעבוד עם הילדים שלהם בגיל הרך, בכל נושא של איך עובדים ילדים בגיל הרך שעברו את מה שהם עברו. ידעו שאתה ישראלי? ידעו שאנחנו ישראלים, הם היו בהתחלה בדי בשוק, ואחרי זה הם רק העריכו אותנו פי אלף יותר. וואלה. ועשינו עוד מלא דברים, היינו בהאיטי אחרי רעידת אדמה, היינו באתיופיה, עשינו עבודה מאוד מאוד מעניינת על מחלת עיניים שנקראת רחומה, שפוגעת ב-30% מילדי צפון אתיופיה, מתוכם חלקם מתעברים ממנה, והבאנו לשם בעצם כלים שהיו לנו בישראל, כמו נכון, איך למדנו לא לקטוף פיחי בר, דרך הילדים למדנו לעשות מלא דברים, כמו כלים חד פעמיים, או לשים חגורה מאחורה. אז אותם כלים הבאנו לאתיופיה, רעיונות בעצם איך לחנך דרך הילדים הצעירים את הקהילה כולה, איך להימנע מהמחלה הזאת. מהדבקה, זו מחלה מדבקת. מדבקת. זה עניינים של היגיינה. הטיפול והכלים לטראומה שהיא נובעת מטבע, כמו למשל רעידת אדמה או התפרצות הרגש, לעומת משהו כמו מלחמה, ושילדים בגיל הרך יבינו שלא כל האנשים הם טובים, שיש אנשים רעים. הטיפול עצמו הוא שונה? ברמה העקרונית אנחנו משתמשים בכלים חינוכיים. הרעיון הוא בעצם להביא את התפיסה החינוכית שלנו לתוך ההוויה של הילדים, כמה שיותר לנרמל אותה, ובתוכה לעבוד עם ילדים, עם כל אחד מהם, על הקשיים שלהם, סביב הסיפור של רעידת אדמה, מלחמה, מה שהם עברו, הטראומה שהם עברו, ככל שאנחנו מנרמלים את הסיטואציה באמת, ואנחנו מייצרים משהו שהוא מקום, אנחנו קוראים לזה מקום בטוח או מרחב בטוח, המרחב הבטוח שלנו, יש בו אנשי חינוך שיש להם הרבה מידע בכל הסיפור של חינוך מודע טראומה, הם עובדים עם הילדים, הם נמצאים עם ההורים גם, הם עוזרים להורים להתמודד, נגיד, בשביעי באוקטובר, אחד הדברים הראשונים שעשינו בעצם כבר בשביעי באוקטובר, כבר היינו בים המלח עם קיבוץ בארי, במעלה חמישה עם זיקים ונתיב העשרה, ובאמת, מההתחלה יצרנו מרחב בטוח שבו ההורים והילדים נמצאים ביחד, ורגע מרגיעים את כל המערכת, ומייצרים משהו שהוא נותן רגע ביטחון לכולם. איך נראה המרחב הזה? מה זה היה בסקיה?
אז הוא נראה פיזית, אנחנו הבאנו מסעית, נגיד, במעלה חמישה, בשמיני אוקטובר בערב, כבר היה מסעית במעלה חמישה, מלאה ציוד, הרבה מאוד חומרי יצירה, הרבה מאוד... חלל אסקפיסטי כזה. כן, כן, מקום שמאפשר רגע להיות ילדים שוב פעם, רגע... אתה מנכ"ל השלוחה הישראלית? אני... או המנכ"ל הבינלאומי של הדבר? הארגון הבינלאומי. תשמע, זה קודם כל כבוד. כן, כן. עכשיו, אני מניח שיש כמה מרכזים שעובדים בארץ, וצריך אנשים עכשיו. אז אנחנו, כרגע, מה שעשינו, אנחנו באיזשהו תהליך של שינוי, שבו בעצם יצאנו מרוב בתי המלון, אנחנו נמצאים עדיין בים המלח עם בארי, שם נראה לי שנשאר לפחות עד הקיץ ונראה מה קורה איתם בחצרים. אנחנו נמצאים בהרצליה ובירושלים, והשינוי שעשינו הוא כרגע אנחנו מתחילים להקים מרחבים בעוטף עזה, בערים בעוטף עזה, הרכבנו בסדרות ובאופקים, ואנחנו נקים בנתיבות ונקווה שגם באשקלון ואשדוד. מה עם הצפון? זהו, הצפון נחכה, נראה מה יהיה, אבל... מה שיחכה? הם מפונים עדיין ממש. כרגע, לא, לילדי הצפון אנחנו נותנים מענה בירושלים, בהרצליה, זה ילדים מהצפון, מקריית שמונה ושלומי, והכוונה שלנו הייתה, ההבנה שלנו, מה שעשינו באוקראינה, ובעצם באוקראינה אנחנו נמצאים כבר שנתיים, ממש כמה ימים אחרי שהתחילה המלחמה, כבר הגענו לשם, אנחנו נמצאים בתוך אוקראינה, אני נוסע לאוקראינה בעוד שלושה שבועות שוב, אז בעצם מה שאנחנו הבנו שהטראומה המתמשכת בתוך שגרת מלחמה משפיעה מאוד מאוד על הילדים גם בהמשך. ומה שעשינו בתוך המרחבים שבעוטף זה בעצם לייצר מקום בטוח לילדים הצעירים וההורים שלהם, שהם יכולים לבוא ולהיות בו גם בבוקר לאלה שלא נמצאים בבוקר.